מוות לעומת כילוי, סרטון מעודכן. כבר דיברנו על מוות לעומת כילוי, אני רוצה לדבר מחדש בצורה שנשמעת יותר טוב באוזן. מה זה מוות ומה ההבדל בין מוות לבין כילוי? אז אם נתבונן בגופה מתה, שכולם מסכימים שהיא נקראת מתה, מיד נבחין שחסר בה חוכמות חיים. נכון? למשל הלב, נכון לו לפעום, הוא לא פועל. למה? כי חסר בו חוכמת חיים. הריאות, נכון להם להנשים, אבל הם לא מנשימות. שוב, חסר בו חוכמות חיים. נכון לא לדבר, אך הוא לא מדבר. זאת אומרת, ניתן לומר שמוות הוא תהליך בו הופסדו חוכמות חיים מהגוף. אבל מוות הוא לא תהליך סופני. כלומר, ניתן לקום ממנו לתחייה. אם ניתן מכת חשמל לגופה מתה, יש סיכוי שהיא עדיין תקום לתחייה. אז בגדול מוות הוא הפסדת חוכמות חיים, אבל באופן הפיך. כלומר, ניתן לפעמים לקום לתחייה ולהשתקם בחזרה. אז חשוב לשים דגש על כך, ניתן להחלים ממוות ולקום לתחייה, בשונה מכילוי של שלבים של אובדן, שכבר לא ניתן לקום מהם לתחייה. ועוד נדבר מה זה כילוי. אז בגדול, כמו שאמרנו, מוות הוא אובדן של חוכמות חיים. וחוכמת חיים היא כל חוכמה בגוף הנחוצה לצורך קיום חיים. עכשיו יש מלא חוכמות חיים שנכונות להיות באדם. יש חוכמות חיים שמגדירות את הגוף, והן נקראות צלם גשמי, ויש חוכמות חיים שמגדירות יכולות של הגוף, כמו היכולת לראות, לדבר, לעכל מזון, והן לא מגדירות את הגוף עצמו. אז אלו חוכמות שנקראות צלם רוחני, ואם חסר מחוכמות החיים הללו, זה כבר יכול להצביע על תהליך של מוות. כעת בואו נראה דוגמאות לחוכמות מצלם גשמי. חוכמות כגון צורה, הצורה של הגוף, גמישות, גמישות האור, גמישות הורידים, וקשיחות, קשיחות העצמות, אלו חלק מחוכמות שיחד מרכיבות צלם גשמי. ויש חוכמות שמגדירות תוספת יכולות של הגוף, כגון דיבור, חשיבה, הנאה, החלמה, אלו חוכמות שלא מגדירות את הגוף עצמו, ואלו נקראים כאמור צלם רוחני. עכשיו, בגופה מתה ניתן לראות שהצלם הגשמי עדיין נמצא. הצורה עדיין נמצאת, ובהתחלה האור עדיין גמיש, ולכן אם לא עבר הרבה זמן, עוד ניתן לנסות לתת מכת חשמל ולהעיר אותו לתחייה. אז מסתבר שבגופה מתה כל הבעיה נמצאת בצלם הרוחני, נכון? האישיות שלו לא פועלת נכון, החושים שלו לא פועלים, הצלם הרוחני פשוט חסר. מכאן הסקתי שחיסרון של חוכמות מהצלם הרוחני הוא נקרא מוות. ואילו חיסרון מחוכמות בצלם הגשמי, אלו נקראים כבר כילוי, או התחלה של כילוי. עכשיו, גם בכילוי יש הפסדים שניתן להחלים מהם כמו שמחלימים ממחלה. למשל, הפסד צורה. אם בן אדם הפסיד חלק מרקמה של האור, נהיה לו פצע, אז זה הפסד קטן, ולכן עדיין יכולים להחלים ולייצר את הרקמה מחדש. אבל יש הפסדים שאם הם מגיעים, כבר לא ניתן להחלים מהם. למשל, הפסד בצורה, אם מפסידים הפסד כללי כמו איבר שלם, יד, רגל שנחתכו לגמרי, או אם מפסידים תכונה, כגון תכונת הגמישות, כלומר הגמישות בכל האור, או מכל השרירים, נעלמה, יש כאן כבר אובדן שלא ניתן להחלים ממנו. אז יש מוות שהוא מוות סופני, כזה שאין חזור ממנו, חיסרון מוחלט. אפילו מכת חשמל לא תחזיר ממנו לתחייה. והמוות הסופני הזה הוא כבר התחלה של כילוי. ויש שתי סוגים של מוות. יש מוות שהצלמים הרוחניים לא פועלים נכון בגוף, כלומר חסר בהם חוכמות חיים. האדם מתנהג כמו רוצח למשל. הוא מסכן את עצמו שיסנאו אותו למגר את הפשע. זהו מצב בו האדם נקרא מת בחייו. חייו אינם חיים. באדם שאין לו משמעות בחיים, הוא אין לו הדדיות, אין לו התחשבות, הוא נקרא מת בחייו. ויש מוות שבו הרוחניים לא פועלים כלל בגוף. זה מוות שני. לא שהם נמצאים ולא פועלים נכון, אלא הם לא נמצאים בכלל. אז הבנו, יש צלמים רוחניים שפשוט הם חסרים, או פגומים או טיפשיים. מצד שני, יש מוות שבו הצלמים הרוחניים בכלל לא פועלים. זה נקרא מוות סופני. עכשיו יש בגוף שבע בחינות, וחלק מהם הם הבחינות הבאות. גוף, חושים ואישיות. כאשר חושים ואישיות נקראים רוחניים, כי הם לא מגדירים את הגוף עצמו, אלא הם מגדירים יכולות של הגוף.
אז יש צלם גשמי שמגדיר את הגוף, ויש צלמים רוחניים שמגדירים תוספת יכולות של הגוף. לכן ניתן לומר שיש רמות של חוכמות חיים, כאשר בגדול אם מפסידים חוכמות חיים נקראים בשמות כגון טיפש, רוצח, אובדני, חולה, מת, מתכלה, כל אלו הם שלבים של הפסדת חוכמות חיים, כלומר הם שלבים בדרך לכילוי המוחלט. רק תבינו כמה הטבע לא מעוניין לכלות אותנו וכמה שלבים של עזרה הוא נותן לנו לפני הכילוי שממנו כבר אין חזרה. אז לסיכום, יש רמות של מוות, ומוות הוא כאשר מפסידים חוכמות חיים. לכל רמת חיים שיורדים ממנה, יש שם משלה. יש חוכמות חיים שהן בגדר חוכמה, וכשמפסידים אותם זה נקרא טיפשות. יש חוכמות חיים שהן בגדר בריאות, וכשמפסידים אותם זה נקרא מחלה. ויש חוכמות חיים שהן בגדר גסיסה לעומת כילוי ומוות סופני. אבל בפועל כל אלו הם שלבים ורמות של הפסד חוכמות חיים. כלומר הם רמות שונות של מוות, וכמו שאמרנו שבגופה מתה חסר חוכמות חיים, אבל לא כל החוכמות חסרות ולכן עוד ניתן להקים אותה לתחייה. גם כאן חסר חוכמות חיים אבל לא כולן חסרות ולכן עוד ניתן לחזור בך ולקום לתחייה. והמוות מתחיל כבר בבחינות הרוחניות. אם האישיות חסרה חוכמות חיים והיא מתנהגת בטיפשות, אז כבר אז הוא נקרא מת מבחינה מסוימת. ודבר מת לא נשאר מת לנצח, אלא הוא מגיע לשלב של כילוי בסופו של דבר. הגוף שלו מתפרק ונעלם, וזה ההבדל בין אדמה, עצי נוי ושמש, שהם ממשיכים להתקיים לנצח, הם ממשיכים לחיות למעשה, כי הם חיים, וחיים זה המשך קיום. למה הם ממשיכים לחיות? למה הם ממשיכים להתקיים? ואילו חיות, רוב החיות שאנחנו מכירים כיום, מתות למעשה, כיוון שחיות כיום לא חיות נכון, חסר בהם חוכמת חיים של הדדיות ושלמות, לחיות מבלי לחלות שום דבר, ומבלי להחדיר השחתה לגוף שלהם. כיום כל החיות כמעט משחיתות, פרה עזובה משחיתה דשא ופרחים, סוס משחית גבעולים, ג'ירפה משחיתה עלים, ואריה משחית חיות. אבל רק האדם יכול לחיות בהדדיות ולשגשג על פירות טריים, ולתת גם לחיות לאכול פירות. יש מלא חיות שנכחדו, ואני טוען שאם לא נצליח להאכיל גור אריות בפירות כמו אבוקדו ותירס, אז עדיף שחיות הטרף האלו יכחדו לבד, יאכלו את עצמם, מאשר שנאפשר להם לטרוף חיות אחרות ולהמשיך רצח ואכזריות בעולם. רק נציין שיש לי חתולות מתחת לבית והן אוכלות אבוקדו ותירס. אז כל ההבדל בין מוות לבין כילוי הוא שממוות ניתן לקום לתחייה, בעוד שמכילוי לא ניתן לקום לתחייה. הסוף.